היי כולם, אני שמח להציג בפניכם מערכת טכנולוגית חדשנית שהופכת את הדרך בה רשויות מקומיות מנהלות את תהליכי תיאום ורישוי עבודות תשתית, בנייה ופיתוח ברחבי העיר. תגידו שלום לפרוג'קטור ECS. בואו נצלול במה פרוג'קטור ECS כל כך מצוינת. תוכנה זו, שנבנתה על פלטפורמת פרוג'קטור החזקה, נועדה להפוך את חייכם לקלים יותר. זוהי פלטפורמה טכנולוגית המאפשרת הרחבה מהירה של פונקציונליות בסביבה יציבה. עכשיו, תארו לכם עולם שבו המורכבות של אישורי בנייה ותהליכי מתן אישורים מסורבלים הם נחלת העבר. זה העתיד שפרוג'קטור ECS יוצר. עם מערכת זאת, רשויות מקומיות יכולות לייעל את תהליכי העבודה שלהן, ולהפוך תהליכים ליעילים יותר, שקופים וידידותיים יותר למשתמש. אבל מה באמת מייחד את פרוג'קטור ECS? בואו נפרק את זה. כל תהליכי התיאום וההיתרים שלכם נמצאים במקום אחד. גישה קלה, ניהול קל ופשוט במיוחד. פרוג'קטור ECS מייעלת את תהליכי העבודה שלכם, מקצרת את זמן העיבוד וממזערת את העבודה הידנית במחלקות הארגון השונות הנדרשות לטפל בבקשות. המערכת מבטיחה שאתם תמיד מעודכנים בתקנים הרגולטוריים. תהיו מעודכנים בכל שלב בתהליך. לעולם לא תחסירו מידע חשוב. הפלטפורמה מחברת בין בעלי עניין, ומבטיחה שכולם יהיו גלויים למידע הרלוונטי בזמן הנכון. ובואו לא נשכח את שילוב ה-GIS וטיפול בנתוני CAD. ניהול נתונים גיאומטריים ומרחביים? אין בעיה. פרוג'קטור ECS מטפל בזה כמו מקצוען, משתלב בצורה מודרנית במערכות הקיימות שלכם. החלק הכי טוב? הפלטפורמה הזו לא רק עוצמתית, היא גם אינטואיטיבית. ממשק המשתמש הידידותי למשתמש ולוחות המכוונים הניתנים להתאמה אישית, פירושם שאתם מבלים פחות זמן בניסיון להבין דברים ויותר זמן בביצוע דברים. בין אם אתם במחשב הנייד או בנייד, פרוג'קטור ECS נמצא שם. אז למה לבחור בפרוג'קטור ECS? כי זה אמין, ניתן להרחבה ונתמך על ידי צוות שמוקדש להצלחה שלכם. הלקוחות שלנו, רשויות מקומיות, יזמים, קבלנים ומנהלי פרויקטים מובילים, סומכים עלינו שנספק פתרונות ההופכים תהליכים מסורתיים לפעולות מודרניות ויעילות. מוכנים לחולל מהפכה בניהול הפרויקטים והתיאום שלכם? צרו קשר עם Y Solutions כדי לתאם הדגמה ולראות כיצד פרוג'קטור ECS יכול להוביל את ההצלחה שלכם. שנו את התהליכים שלכם וצעודו אל העתיד עם פרוג'קטור ECS. תודה שהאזנתם.